בסדר, איך קוראים לך? גל. גל מה? לא, עוד לא, עוד לא, בסדר. גל מה? גל גרנדר, גימל ריש וגל ריש. תגידו לי כשאתם מוכנים. מה השם עוד פעם? גל גרנדר, גימל ריש. עוד פעם, שם עליהם? שם. תסתכלי לפה. יש לי מלא מצלמות. לא משנה. אליי, אליי. תסתכלי עלינו, גל גרנדר. גרנדר. מה היה גל? מה ראיתם למעלה? אז הובילו אותנו, בעצם המשטרה קרה לנו, אנחנו הגענו לדירה, מצאנו שני אנשים, גבר ואישה, מחוסרי הכרה. ניסינו לעשות פעולות מצילות חיים, אך נאלצנו לקבוע את מותם. הם כבר היו בעצם מתים בזירה למעשה? בהערכה הראשונה הסימנים היו קשים מאוד. מה זה קשים מאוד? כלומר, היו פצעי ירי? אנחנו לא יכולים להיכנס ליותר מזה, מצאנו אותם מחוסרי הכרה, ונאלצנו לקבוע את מותם. תודה רבה. תודה. בבקשה. תודה.